מי ששר את זה כמובן, הם שרים את זה בלי לחשוב על זה, שרים את זה, נכון? כן, הם לא חשבו על זה, ובבקשות שרים את זה גם במקם רסט רגיל. יא ריבון העולם ועל מיה, אנתום מלכה מלך מלכיה. עוד יותר פשוט ממה שלמדנו. וזה לחן אחר. כן, דומה. דומה? נכון. תראה, יש דברים שבכל העדות עושים את השיר וכולם דומים. כי זה בא ממקום אחד כנראה, ממקור אחד. מעניין. כן. שאותו, כלומר, הטקסט בעצם, המילים עברו באיזשהו אופן. כן, יש לנו את זה בקטעים של הסליחות, שנתמקד על זה בשיעור הבא, שזה ממש ככה. אתה שומע את זה מכל העדות ואתה רואה שזה בא ממקום אחד. כן. מדהים, מרתק. תודה רבה. שאלות יש? יש שאלות. יש לי שאלה. תפדל. כאילו, בעצם בכלי אתה מנגן על עוד? אני מנגן על עוד, שמאלי אני. אז יש לך כאילו, אתה מדבר על רבעי טונים כאילו במקם שאתה... כן, בוודאי. הרי העוד והכינור, בעוד ובכינור ובנאי אפשר לנגן רבעים. לא כן בגיטרה ובאורגנים ובפסנתר. עכשיו אורגן, יש אורגן חדש שעושה רבעים, אבל זה לא היה פעם. לא היה. הצליל הזה, אם אתה רוצה לנגן מקם רסט בגיטרה, זה לא יצא לך. או את זה אתה עושה מז'ור, או אתה יוצא לך מינור. אבל באמצע זה בדיוק על הברזל זה יוצא. איך קוראים לברזל הזה? על הסריג. סריג. על הסריג, בדיוק. אני פעם הוצאתי מהגיטרה את כל הסריגים. כשהייתי נער ולא היה לי עוד, אז הוצאתי את כל הסריגים. אני זוכר, אתה לוחץ בדיוק על הסריג, יוצא לך את הרסט. גם שאלה. נגיד בפיוט כמו הערת דבש, אז לא מצאו לו איזה מקבילה מהאזור, איזה מקבילה עיראקית או משהו כזה, וביהיה ריבון העולם יש לזה את המקבילה הערבית של זה, נכון? תרחיב את השאלה, אני לא מבין מה אתה אומר. השאלה שלי זה, בגלל שהפיוט הזה התפרס לכל העדות, אז איך בעצם מתחקים אחרי השורש שלו, אם ניסו להתחקות אחרי אנחנו אין לנו מושג מאיפה זה בא, אלה מנגינות ישנות מאוד, כמה מאות שנים. ייתכן וישראל נג'רה באותה תקופה שמע איזה שיר בערבית והלביש את זה, וכן יערת דבש, יערת דבש שאני שרה בנוסח העיראקי. אין לנו מושג מאיפה זה בא. ואיש לא יכול לדעת מאיפה זה בא, שלא ינחשו לי, מכיוון שלא היה לנו הקלטות אז. כמה שנים יש לנו הקלטות? מקסימום 120 שנה. מה בעצם דחף אותך במשך השנים להמשיך לנגן, ללמוד, להגיע למקום כאילו שאתה מופיע, שאתה... פשוט, קודם כל זה חשק. דבר שני, אני אוהב תשומת לב. אני לא קיבלתי תשומת לב בילדות. אז כשבאים אומרים לי, תשמע, אתה שר טוב, אתה שר יפה, אתה מנגן, אז זה עושה לי טוב. אבל בעיקר, איך זה היה? אני התחלתי לשיר בגיל 12 בשירת הבקשות. והיום אומרים לי, אתה שר טוב, אתה שר טוב, וזה, ומישהו הציע לאבא שלי, אמר לו, תשמע, הבן שלך שר יפה, אני רוצה ללמד אותו לנגן. אבא שלי אמר לו, עזב אותו, תן לו שילמוד בישיבה, מה? לא, כדאי לך. הוא יהיה לו מקהלה, והוא יתפרנס מזה, ואבא שלי היה דוחה אותו. ובסוף אמרתי לו, אבא, אני רוצה, כן. הוא רוצה, אני גם כן רוצה. אז נפגשנו, אדם מבוגר, מנגן ברמה פחות מבינוני. הייתי בא אצלו לבית, לא היה לי עוד אז באותה תקופה, אז קניתי גיטרה קלאסית, והוצאתי את הסריגים.
והוא התחיל להסביר, נתן לי שיעור אחד, 2 שיעורים, 3 שיעורים, 4 שיעורים, בשיעור החמישי הוא אמר לי, בואי נע, למה לך זה יוצא יותר יפה ממני מה שאתה שר, מנגן עכשיו? אז ראיתי שאני מלמד אותו. הוא אמר לי, למה זה יוצא לך יותר טוב? והמשכתי בכוחות עצמי, הייתי שומע, מקליט. אז היה קלטות, הייתי כל הזמן שומע קלטות. והמקצוע הזה גם זורק אותך לאיזה חור שאתה לא חולם. כל מקום בעולם אתה יכול להגיע עם המקצוע הזה. אתה לא מבין איך הגעת למקום. אבל זה המקצוע הזה, ככה זה. וברוך השם, תודה לאל. אני כבר יותר מ-40 שנה על הבמה. הייתי בחצי עולם, ביקרתי גם הזמינו אותי מארצות ערב לשמוע אותי. זה העוד נתנו לי אותו מתנה מארצות ערב, מכווית, אחד השייחים שפגש אותי. וזה מה שעושה את החשק, פשוט מאוד, תשומת לב אליך והאהבה למקצוע. אתה לא יודע מה, אתה מנגן, אתה יודע מה זה על הבמה. זה קשה ולא קשה, זה שעות קשות, מגיעים מאוחר וצריך לקום מוקדם, כל הדברים האלה, אבל זה גם שווה מבחינת שאתה מופיע במקום ומקבל סכום שאנשים עובדים על זה לפעמים שבוע. זה לא רע, ככה אני חושב, אני לא יודע, מה אתה אומר? לגמרי. כן. אז זה הכל מהעידוד של האנשים, אני התקדמתי, באמת, זה לא אני, הקהל דחף אותי עוד ועוד, ואתה שר טוב, ואתה מנגן טוב, וזה מה שנהיה עד היום, מה שאתה רואה. הייתי חזן הרבה שנים אצל הרב עובדיה יוסף גם כן, בטח שמעת את השם הזה. הוא היה אוהב מאוד מקאמים, מבין בזה. כי הוא היה הרבה הולך לבקשות. יושב בבקשות 2, 3, ובבקשות אתה שומע כל מיני קולות וכל מיני זמרים, וזה מאוד מעניין. וכל שבוע אתה שומע השיר הזה, שר את זה, הפעם ההוא, הפעם ראובן, פעם שמעון, פעם לוי, אתה שומע כל מיני קולות ולומד ושומע את הפתיחות של השירים, שזה גם כן לפי מקאמים. וככה אתה מתעשר, שומע ושומע ושומע, מתמלא לך ג'יגה בראש, אתה מבין? וככה זה עובד. זה לא רק בשירה, גם בנגינה, גם בטיפוף, בסקסיפון, בכל הכלים, זה ככה. תודה רבה, משה. תודה רבה. תודה רבה לכם.